מכל התמודדות בעבר. היא שרתה את הליכוד, את הדמוקרטיה בליכוד, את הדמוקרטיה במדינת ישראל. אני בא לכאן עכשיו הישר מאיתמר, ואמרתי שם ואני אומר כאן, עוד יקומו הרבה איתמר בכל רחבי ארץ ישראל. בצפון, בבנימין, ביהודה, בכל קצוות ארץ ישראל. ומי שבא לרצוח יהודים, ומי שבא לפגע בשורה השפלה ביותר כדי להרתיע, להפחיד, לגרש, הוא ישיג בדיוק את ההפך. גם באיתמר, אתה לא צריך לקרוא לקרוא ביניים, כי עמדותיי מאוד ברורות, אני מוכן להגיד אותם גם כאן. אני תומך גם בחוק שבא להסביר, חוק שזימון הרבה, שבא להסביר את כל הנושא של אותה התיישבות שקמה בעידוד הממשלה. אני נגד הריסת הבתים. גם את מי זה ירצה בכלל? מה זה ירצה את הפלסטינים? רק תוריד בית במגרון והם כבר באים לחתום איתנו על הסכם שלום. זה מה שעומד. האמן לי שאבו מאזן מתעניין הרבה יותר בבית בצפת, שהוא טוען שהוא שלו, מאשר בבית במגרון. הוא מוכן שישאר הבית במגרון ותפנה את הבתים בצפת. אמנם משה למד כמה שנים מתחתיי באותה ישיבה, אבל שנינו קיבלנו את אותו החינוך מהרב חיים דרוקמן. ואנחנו מאמינים בזכות התנ"כית, כל אחד יש לו גם את אורח חייו, זה הבסיס וזה הדבר. אני מברך על הפעילות המרשימה שלכם. אני בצורה הכי חיובית, מושיט יד, רוצה לפעול ביחד כיושב ראש מזכירות הליכוד וכל מסגרת שאני נמצא בה, אני חושב שצריכים לפעול יחד. ואני באמת רוצה להצטרף לברכות בראש ובראשונה ידידנו משה פייגלין על ההישג המאוד מאוד מאוד מרשים של הבחירות. זאת הדמוקרטיה. אומנם התקשורת לא מוכנה לקבל דמוקרטיה שהתוצאות לא נראות לה, אבל זאת הדמוקרטיה. כולנו כאן ומנהיגות יהודית פועלת לפי כללי הדמוקרטיה. אתם מייצגים ערכים שבהחלט, כפי שציפי אמרה, הם הערכים שהנחו את הליכוד. מנהיגות בעם ישראל היא שונה מהרבה מאוד סוגי מנהיגות אחרים בעולם. כי בעולם מנהיג יכול להיות מאוד מוכשר ולקבל החלטות אך ורק רציונליות. אם היינו פועלים פה על פי החלטות רציונליות, אני לא חושב שהיו מכריזים גם על הקמת מדינת ישראל בתקופה שהכריזו עליה. אבל מנהיג בעם ישראל לפני הכל צריך שתהיה לו את האמונה. ומה שאומר את הדבר הכי בסיסי, זאת מנהיגות יהודית בעיניי יותר מהכל. אומר, כוח מעשיו הגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. כי עם כל הוויכוחים על הביטחון, ומי היה כאן קודם, ומי היה כאן אחר כך, והאם אנחנו היינו כאן אלפי שנים, והם היו פה עשרות שנים, כי גירשו אותנו או לא, כל זה חשוב, אבל זה הרבה פחות חשוב מהעובדה הכי בסיסית ומהותית. והעובדה הכי בסיסית ומהותית זה שמי שברא את כל העולם הוא זה שהחליט שהארץ הזו שייכת לעם היהודי, וזה מה שצריך להנחות. ואני חושב שזה, גם אם אני לא תמיד מסכים בכל דבר עם משה פייגלין, אז אני חושב שהערך הבסיסי הזה הוא בהחלט הערך המאחד. הוא אמור לאחד את כל מי שרוצה להנהיג בתוך תנועת הליכוד. קודם כל, משה, אני רוצה לברך אותך על ההצלחה הגדולה של מנהיגות יהודית. אני חושבת, ואמרתי את זה גם אז, יש מקום לכולם בליכוד. הציבור בוחר, הליכוד היא תנועה עממית גדולה, מאוחדת, שבה יש מקום לכל אחד שהולך עם האמת שלו. הדרך ואתה לא מפחד. וזו בעיניי המנהיגות האמיתית. משום שכולנו, או רובנו, אנשים שהולכים כמו עדר אחרי לכאורה מנצחים. אנחנו לא אוהבים להיות בקבוצות מיעוט. אנחנו לא אוהבים להיות באותם מקומות שהתקשורת מדברת נגדנו. אנחנו לא אוהבים להיות במקומות שאנחנו מתנצלים ומסבירים. ולמי שיש דרך, שהוא לא פוחד, והוא הולך איתה בראש מורם, גם כשהוא יודע שהוא לא מנצח, אבל הוא אומר, זה המחנה שלי, עם זה אני הולך, זה
הדבר שמנצח, והיום אנחנו כאן כי בעצם אתה ניצחת את המנגנון. ובזה אני רוצה להתחבר לדברי השר ארדן. הגיע הזמן לנהל את המנגנון מכל מוסדות הליכוד. אבל נצחת על 10 שנים. הגיע הזמן שנבוא ונגיד, המפלגה שייכת לכולם, לא לאיש אחד. המפלגה היא מפלגה תקופה. אנחנו צריכים להפסיק לפחד להגיד את האמת שלנו גם אם היא לא פופולרית. בואו נוריד את המסכות, בואו נתקרב לאמת שלנו ובואו נלך עם הדברים שאנחנו מאמינים בהם. מי שדחקו אותו קצת הצידה, זה מזכיר לי קצת מנחם בגין, מי שקרא את הספר שלו, אז תמיד בסופו של דבר היה לו כוח ופרץ. ואין לי ספק שמשה פייגלין ראוי להיות בתוכנו, ראוי להיות אחד המנהיגים של הליכוד, והוא יהיה כזה בעזרת השם. הנוכחות שלכם בליכוד, הדומיננטיות שלכם בליכוד, היא רק יכולה להוסיף רבות על הזכות לשמר את המדינה הזאת, לשמר את הארץ הזאת. ככל שנהיה נחושים, ככל שנהיה חזקים, זו השפה שמבינים באזור הזה. כי אין הבדל בין מגרון לחברון לתל אביב. אין הבדל. אנחנו מציינים כאן איזשהו שלב בהתארגנות הפנימית של תנועת הליכוד, וכל מי שמסתכל היום על מרכז הליכוד החדש רואה דבר אחד מאוד מאוד ברור. היו כל מיני שמות, רוצים לעשות ככה, לשנות שיטה ככה, תוצאה אחת מאוד מאוד ברורה. הכוח הלאומי הימני במרכז הליכוד, איך שאתה לא מסתכל על זה, גדל וגדל בצורה משמעותית. ולאנשים שיושבים כאן יש משקל מאוד מאוד חשוב בכך שזה קורה. הם היו הראשונים שהבינו מה המשמעות של השיטה הפנימית הדמוקרטית ומהי הדרך לשמירה של הליכוד כמפלגה של המחנה הלאומי. הדרך היא להשפיע מבפנים, וכשזה מגיע למסות קריטיות מספיקות זה משפיע על כלל התנועה. ועל המצאת הפטנט הזה אני חושב שמגיע לך, משה, אתה צריך לרשום פטנט. אמר לי את זה חבר הכנסת זחאלקה, כן? הוא אמר לי, אני לא מאמין למה שעיניי רואות. ידעתי שהימין יודע לנצח בחירות, אבל אף פעם לא חשבתי שאתם תרצו גם לשלוט באמת. לא יודע מה קרה לכם, אבל אתם הפעם משום מה החלטתם שאתם רוצים גם לשלוט, וזה שינוי כללי משחק. לא סיכמנו ככה שאתם לא רק תנצחו אלא גם תשלטו. פעם שמעתי מראש ממשלה הקודם שכמעט הביא עלינו אסון ומכר את כל יהודה ושומרון, מיודון משפט מאוד מעניין. הוא אמר, הייתי בהרבה תפקידים בפוליטיקה, ותמיד בכל תפקיד היה לי למי להתקשר עם בעיה, ופתאום כשהתיישבתי על כיסא ראש ממשלה, כשאני רוצה לבוא עם מישהו עם בעיה אני מסתובב וכל מה שאני רואה זה רק תמונה של עצמי על הקיר, ולכן קשה מאוד להיות ראש ממשלה ישראלי. ואמרתי לו אז, ואני חושב שזה מאוד מאוד נכון, וזאת הדרך שאתה הרמת אותה משה כדגל, ואני סביב הדגל הזה מסכים איתך לחלוטין. לפעמים יש לנו מחלוקות טקטיות, אבל באופן עקרוני אני חושב ששמת לב לנקודה מאוד מאוד מרכזית. כי כשפוליטיקאי מסתובב אל הקיר, וכל מה שהוא רואה שם זה תמונה של עצמו, בסוף יש בעיה. ואם אין בעיה היום, יכולה להיות בעיה של מחר. אבל כל מי שיודע להסתכל גם כלפי מעלה, הוא מבין שגם כשהוא יושב על הכיסא של ראש ממשלה או יושב בכנסת יש לו בפני מי לתת דין וחשבון. זה בסופו של דבר מה שישאיר את הפוליטיקה וישאיר את הציבוריות הישראלית בעמדות הלאומיות. ואני מברך אתכם על כך שבדרך הזאת אתם הולכים. אנחנו שיתפנו עד היום פעולה בהרבה מאוד דברים. נשאלה כאן שאלה על מגרון, רק אתמול או שלשום, מתי זה היה? קיימנו שיחת התייעצות מטה כזאת עם משה, איך אנחנו פועלים בעניין הזה, ואנחנו משתפים פעולה בהרבה מאוד נושאים. כך היה עד עכשיו, כך יהיה מעכשיו, ואני מאמין שהליכוד ילך ויתחזק בדרך הזאת. אנחנו לקראת בחירה למוסדות הליכוד, והדרך הזאת בסופו של דבר תנצח. ערב טוב.
לכולם שנכנס אדם מאמין בשמחה, באמת יש פה שמחה בחדר. נעשה קצת משקה, משה, בפעם הבאה. וכולנו באמת שמחים על ההישג המרשים ביותר של משה פייגלין, של מנהיגות יהודית, ואני מעריך את משה במנהיגות יהודית על האומץ להתמודד. האומץ להגיד, אני מאמין בדבר הזה ואני מתמודד. וכשאני הודעתי שאני מתמודד לתפקיד נשיא הוועידה, לא חשבתי להתמודד, תהיה, ושראש הממשלה הבטיח והודיע שהוא מתמודד גם לתפקיד הזה של נשיא הוועידה. רגע, אני יהודי מאמין, כולנו יהודים מאמינים. בפרשת השבוע של אותו שבוע הייתה פרשת יתרו. כשפגשתי את ראש הממשלה, כששאלתי אותו, אתה באמת מתמודד? אמרתי לו, פרשת השבוע קראת? פרשת השבוע, פרשת יתרו, שהוא היה יועץ הפוליטי הראשון, הכי טוב שהיה, עושה לקרוא לנו. יועץ הפוליטי הראשון, הוא בא למשה רבנו ואומר לו, מה אתה עושה? אתה לא יכול לעשות הכל, אתה לא יכול לשפוט את כולם. עם כל הכבוד לראש הממשלה, ואני מכבד אותו ומעריך אותו, גם משה רבנו ידע לחלק סמכויות, להציל תפקידים, לתת לאנשים אחרים לפעול במחנה ולמען עם ישראל. וזה מה שאנחנו נעשה בוועידה הקרובה. אנחנו נגיע ביחד מאוחדים ונדאג שהוועידה תהיה הגונה, שקופה, עם כללים ברורים. אני רוצה לומר לכם לסיכום, אני מאמין ואני לא מפחד. תודה רבה. נמצאים ערב פורים, ופורים זה חג של תחפושות, כולם יודעים. יותר מדי זמן, רגע, עוד הגענו לפאנץ', יותר מדי זמן בליכוד נתנו לגיטימציה לאלו שאמרו שמנהיגות יהודית זה אנשים שהתחפשו לליכודניקים. חברים, בוא נגיד את האמת, הם הכי ליכודניקים שיש, מנהיגות יהודית. אין אופוזיציה היום למנהיגות של הליכוד, ואלמלא מנהיגות יהודית גם בליכוד היינו רואים שחיקה ערכית ושחיקה אידיאולוגית. ובסוף שיש מנהיגות יהודית כדי להזכיר לכולנו מעקב, מה היעד, ובעיקר לא לשכוח שיש חזון. חבריי חברי הכנסת והשרים שכולם ביחד אולי מייצגים היום ליכוד שמוכן לצאת מהארון ולא עוד לומר בסתגלנות אמיתות ככה שאוהבים לשמוע בתקשורת אלא לומר את האמת. מכאן יש לך בעצם תמיכה מקיר לקיר, לא עוד במחשכים אלא באמת בצורה הכי גלויה והכי אמיתית. אנחנו היום נותנים לך יד שאומרת אתה חלק בלתי נפרד מתנועת הליכוד. הערב הזה הוא הערב שאנחנו יכולים להגיד. לפעמים אני חושב לעצמי בלילה ככה חולם, תגיד אם אתה מחר נבחר, מי יהיה בממשלה שלך? אני חייב לומר לכם שבכנסת הקודמת, זה לא היה פתור לי העניין הזה. ובכנסת הנוכחית, אני רוצה לומר לכם, יש להם באמת בתוך הליכוד אנשים שאני חותם, אני מרגיש נוח לחלוטין עם חלקים נרחבים מרשימת הליכוד, ומי שנמצאים היום, התחושה היא... כן, בדיוק. יש פשוט אנשים טובים היום בליכוד. אני חושב שיש לנו יד ורגל בעניין הזה, ברוך השם. אנחנו יכולים גם קצת, נכון, לטפוח לעצמנו על השכם. עשינו משהו, יש רשימה בהחלט מפוארת, אנשים בהחלט כישרוניים ומאמינים. רואים את זה. הליכוד הוא לא מפלגה חילונית, כמו שניסה פעם לשאול אותי טומי לפיד בתוכנית שלו כשהייתי. הוא אומר לי, מה אתה עושה שם? זה מפלגה חילונית. הליכוד הוא לא מפלגה חילונית, הליכוד הוא מפלגה מסורתית, מפלגה עממית, הליכוד הוא ישראל האמיתית, ואיתה אנחנו יכולים ללכת קדימה ולהוביל ולהנהיג את עם ישראל.